בסדרת ההרצאות בדרכן. אני מקבלת משובים מאוד נלהבים משתי ההרצאות הראשונות, ותדעו לכם שאני לא מביאה חתולים בשקים, חתולים בשק, חתול בשק, וגם היום תשמעו הרצאה טובה, מצוינת, מרתקת, כי אני מכירה את את טיב ההרצאה, ואני רוצה לספר לכם משהו שיתקשר גם להרצאה של השבוע הבא, על ניצבת. מיקי, א' בית יהושע ואני היינו יחד ביפן, טועה, אני גם מביאה פרטים אינטימיים, בכנס, ומיקי שבתה את ליבנו, כשאני אומרת את ליבנו, את ליבו של א' בית יהושע ואת ליבי, ביכולת הרטורית שלה, עלתה על כולנה. והחלום שלי היה שאני מביאה אותה פעם להרצות, והנה הוא מתממש, וזה גם מתקשר להרצאה הבאה, שמי שקרא את ניצבת, יודע שהגיבורה מגיעה בסוף ליפן, לקיוטו, לאוניברסיטת דושישה. והיא משתכנת במקום שאנחנו היינו, כלומר, זה השאיר עליו כזה רושם שהוא הכניס את זה לרומן. אז מיקי, אז זה לא, זה תכף אני אקרא לכם את ה... זה מחוץ ל... עד שכולם ייכנסו, כולם נכנסו. בכל אופן, מיקי מדברת נפלא ביפנית, באנגלית וגם בעברית. עברית ככה ככה, כן? אבל היא באמת מרצה בחסד עליון. אוקיי, אז מי שלא גמר את הרומן, הוא מתרחש בסוף ביפן, מפני שבגלל אותו, יש המון חומרי מציאות של א' בית יהושע שמחלחלים אל תוך הספרים שלו, ופתאום, את קראת את ניצבת? לא, כן? ראית שזה, איפה זה מסתיים? כן, אז זה מסתיים ביפן, משום שהיינו שלושתנו ביפן. דוקטור מיכל מיקי דליות בול, שהחליפה עם בולי את... כן, זה כן, הכל מתקשר, היא יפנולוגית. ראשת החוג ללימודי אסיה באוניברסיטת חיפה, חוקרת תרבות בהכשרתה. המחקר של מיכל עוסק בקשרים המורכבים בין חברה, תרבות ומדיה ביפן. בעוד המחקרים של מיכל עוסקים בדרך כלל ביפן העכשווית, הם תמיד משלבים גם התבוננות היסטורית. בנוסף למאמרים רבים בכתבי עת מקצועיים חשובים, ספרה הראשון של מיכל נקרא License to Play, The Ludic in Japanese Culture, ועוסק בקשרים המורכבים שבין משחקים ותרבות, או בדרכים שבהם תרבות מעצבת את האופן שבו אנשים מתייחסים למשחקים. והדרכים שדרכם משחקים מעצבים אפשרויות תרבותיות חדשות. מסקרן. בימים אלה היא משלימה ספר נוסף שעוסק בגל ההצלחה המסחרית של אנימציה יפנית בארצות הברית בין השנים 1998 ו-2008. מיכל מופיעה גם בלקסיקון, יש לקסיקון לספרות עברית, אם תכתבו מיכל דליות לקסיקון, או תכתבו ניצה בן דוב לקסיקון, אז היא מופיעה גם בלקסיקון של הספרות העברית. למה? כי היא תרגמה מספר ספרית מיפנית לעברית. אוקיי? מה תרגמת? היא תרגמה את מסכות נשים, אני כבר נותנת לה את ה... אני רוצה עוד לעמוד קצת על הבמה, כן? ושני ספרים של מורקמי, אוקיי? אז היא תרגמה, ומי שהזמין אותנו גם תרגם לעברית, דורון כהן, את יער נורווגי של מורקמי, אז יש לנו בכלל מתרגמים מיפנים, יפנולוגים. מיקי, בבקשה. ניצה, זה היה מהמם. חבל שלא הבאתי את כל המשפחה שלי שתשמע את זה,
או שהקלטתי, זה היה פשוט מדהים. תודה רבה. אוקיי, תודה רבה. באמת תודה רבה לניצה שהזמינה אותי, כי אני באמת אוף מוזר בסדרת ההרצאה הזאת, גם ההרצאות הזאת, גם אני וגם ההרצאה שלי. אז כאילו באמת הרבה נדיבות מצדך שהזמנת אותי לכאן, אבל אני חשבתי שאולי באמת זה לא רעיון גרוע שאני אבוא, כי אני חשבת שהסיפור שאני רוצה לספר לכם הוא סיפור שאפשר ללמוד ממנו, גם לגבי מחוזות שיותר קרובים אליכם. אז זה נכון שיפן מאוד רחוקה בקצה של המזרח, אבל הסיפור שאני אספר, אני חושבת שאפשר ללמוד ממנו גם עלינו. בסך הכל אני חושבת שכבר אחרי כל כך הרבה שנים שאני עוסקת ביפן, לא נעים לומר שנה הבאה, 30 שנה מאז פעם ראשונה שהייתי ביפן, לא מאז שהתחלתי ללמוד יפן, מאז שפעם ראשונה שהייתי ביפן. כל כך הרבה שנים שאני מתעסקת במקום הזה, ואני חושבת שהעניין העצום בלהסתכל על יפן הוא כי בעצם אני לומדת על עצמי. אני חושבת שזאת הסיבה. אבל היום אני חייבת להיכנס להרצאה שלנו כי אין זמן בכלל, והדרך שאני רוצה לעשות היא מאוד ארוכה. והכותרת של ההרצאה של היום, כמו שאתם רואים, היא מסכות נשים עד מתי? נשים יפניות בעולם של גברים, ובעצם אני ארצה להייר ממש ביד קלה, במשיכות מכחול גסות כמעט, ובזריזות ממש בלתי נסבלת, למה אני מתכוונת שאני אומרת נשים יפניות בעולם של גברים, בעיקר ביפן אחרי המלחמה, ואני ארצה במיוחד להדגיש איך תהליכים שמתרחשים ביפן מאז שנות ה-80 וביתר סעט מאז שנות ה-90, משנים את המעמד של נשים ביפן באופן חסר תקדים בהיסטוריה היפנית. המסקנה של ההרצאה של היום תהיה פשוטה. המנגנון שמאפשר שינוי אמיתי במעמדן של נשים הוא כלכלי. כל עוד אין שוויון הזדמנויות כלכלי, אין שוויון הזדמנויות ושוויון זכויות מגדרי. ביפן הדרך להשגת שוויון הזדמנויות כזה, או לפחות צמצום של פערים, היא כואבת וארוכה, היא כואבת מאוד, אתם תראו. אני חושבת שזה בגלל שהיא כרוכה בשירוש של מבנים חברתיים שקיימים ביפן מקדמת דנה ממש. ולמה מסכות נשים, ולמה מסכות נשים עד מתי, את זה אני אגלה לכם עוד כמה דקות. כשיפן נכנסה לתהליך מועט של מודרניזציה, בשנת 1868, עם איזשהו אירוע היסטורי שאנחנו מכנים אותו, הרפורמציה של מייג'י, שבמהלכו הכוח הפוליטי הוא עתק מהידיים של הסמוראים ושל השוגונים, לידיו של פרלמנט נבחר שקיבל את הלגיטימציה שלו מהקיסר, מהרגע הזה והלאה, הנהגה כישרונית מאוד הצליחה בזמן קצר מאוד, בעזרת תהליכים מורכבים של הכוונת תרבות ותכנון תרבות, להביא את יפן להישגים בלתי רגילים. בכל מה שקשור אבל לסוגיות של מגדר, היא עשתה זאת, כמו שאמרתי מקודם, על מצע של מאות שנים, שבמהלכם התפיסה המכוננת הייתה שנשים הן נחותות לגברים במהות שלהם. בעצם במשך מאות שנים, ואולי אפילו אפשר לומר יותר ממאות שנים, ביפן נשים היו נתינות של גברים, נתינות של האבות שלהם, של הבעלים שלהם, של האחים שלהם, של הבנים שלהם, הם אלה שקבעו איך החיים שלהם יראו. בהיסטוריה היפנית, נשים יפניות רבות עוצמה מעבר לגבולות הבית שלהם, הן בסך הכל מאוד יוצאות דופן ונדירות. יש כאלה שמתאמרים, היו קיסריות והיו סמוראיות. הן מאוד מאוד נדירות, זאת האמת, וכשנכנסים לגופו של עניין מגלים שגברים שם שיחקו בהם כמו בובות, אבל נשים כאלה שבאמת היו חזקות, הן פעלו בדרך כלל מאחורי הקלעים. לנשים רמות מעלה היה לכל היותר לעתים כוח לא פורמלי, הרבה בזכות היכולת שלהם ללדת בנים, והיכולת שלהם ללדת בנים מחוץ לנישואים לגברים רבי עוצמה. בתקופת אדו, שזו התקופה המשיקה לתקופה של המודרניזציה של יפן, תקופה שהיא מתפרסת מהמאה ה-17 ועד המאה ה-19, שהיא זכורה כתקופה של שלום ושגשוג ביפן, מעמדם של נשים היה אולי נמוך מאי פעם עד אז, בכל המעמדות החברתיים, גם בעיר וגם בכפר. התפיסות החברתיות הנאו-קונפוציאניות שהכתיב שלטון הסמוראים בתקופה הזו, שמו את הנשים בתחתית הסולם החברתי. כמובן שהיה הבדל פורמלי בין נשים ממעמדות שונות, זאת אומרת, נשים ממעמד הסמוראים, מעמדם היה גבוה יותר מאשר נשים ממעמד של חקלאים. אבל בתוך כל מעמד, הם היו בתחתית תחתית הסולם החברתי. בראייה עכשווית של התקופה ההיסטורית, אי אפשר אפילו לומר שמעמדם של נשים
שהיו ממוצא גבוה, היה אפילו יותר גרוע מזה של נשים רבות ממעמדות יותר נמוכים, שאולי קצת נהנו ממעט יותר חופש, אולי להם אפשרות קצת לעבוד. נשים ממעמד גבוה שימשו הרבה פעמים כערבונות בחוזי נישואים פוליטיים, או בחוזים שהמהות שלהם היא כלכלית, ולכן באמת מעמדם היה מאוד מאוד נמוך. כמה מאמרות כנף בנות הזמן ההוא, אתם יכולים לראות אותם עכשיו על הלוח, חובתה של אישה היא לא לשלוט ולא לקחת אחריות, החובה הגדולה ביותר של אישה היא ללדת בן, בעל יכול להינשא פעמיים אבל אשתו אסור להתחתן פעם שנייה, אסור לנו, גברים, בני מעמדות גבוהים, להתרועע יותר מדי עם בני המעמדות הנמוכים וגם לא חס וחלילה עם נשים, אישה חסרת כישרונות היא האישה המצטיינת, חוסר סדר לא נשלח על ידי שמיים, נשים מייצרות אותו. וכמובן יש לנו גם דוגמאות מאוד יפות שאני לא יכולתי להתאפק למרות הזמן הקצר מלהביא לכם, מהסימניות הסיניות, שמקורם אמנם בסין, אבל בעצם המשמעות התרבותית שלהם נשמרה גם כשהם הועברו ליפן. והסימנית שאתם רואים על הקיר זה סימנית באות סינית, קנג'י, שפירושה אישה. זה במקור היה פיקטוגרף של אישה קוראת, אני מניחה, משאירה לכם את הדמיון להבין איך מאישה קוראת הגענו לסימנית הזאת, אבל זאת סימנית שמשמעותה אישה, אונה ביפנית. והסימנית הזאת עומדת בזכות עצמה, אבל גם בתור קומפאונד רכיב בסימניות מורכבות. ואז יש פעמים שהמשמעות היא מאוד חביבה, כמו למשל בסימנית הזאת, שזה אישה וילד, שהמשמעות היא אהבה או חיבה, שזה דווקא נעים לנו, נעים. אבל, למשל, כששמים שתי נשים ביחד, המשמעות היא לריב, להתקוטט. כששמים שלוש נשים ביחד, המשמעות היא לפתות, להתקיף, לאנוס. כששמים אישה ליד רכיב אחר של סימנית שהמשמעות שלו יבש, המשמעות שלה יבש, המשמעות היא רשעות, בוגדנות, כמו שאתם יכולים להבין, לא דעה מאוד טובה על נשים. אבל יותר מאשר סימניות סיניות, או לא פחות מסימניות סיניות, מעניין להסתכל על סימניות יפניות מהתקופה, שאנחנו יכולים ללמוד בעזרתם תפיסה של נשים ראיות, ראיות, זאת אומרת אישה אשת איש, ראיה, כן? וצורה אחת לומר, ראיה שהתבססה בתקופה הזאת לפני המודרניזציה, היא המילה הזאת שביפנית נקראת קנאי, שהפירוש שלה הוא בתוך הבית. זאת אומרת, ראיה, הפירוש המילולי שלה הוא בתוך הבית. או הדוגמה הזאת, אוקסן, אוקסן. סן זה כמו סן, למשל ביפנית, אני בטוחה שאתם יודעים, לקרוא מיקי-סן, נכון? או בולי-סן, כן? או ניצה-סן, נכון? סן זה סיומת של לשם. אוקו זה interior, בפנים. פירוש המילה ראיה, אם ככה, זו שנמצאת בפנים. In the interior, כן? האישה, אם אתם רוצים, שרת הפנים, אם הופכים אותה לשרה. אבל אחת התופעות הנלוות המעניינות למעמד הנמוך של נשים בתקופה הזאת הפרה-מודרנית, הוא, וזה לדעתי מדהים, שלמעט זונות, זונות ממעמד גבוה, קורטיזנות, מה שאנחנו לפעמים קוראים להם בתרגום, אוידן ביפנית, למעט זונות וגיישות, נשים נהדרות כמעט לחלוטין, אולי אפשר לומר אפילו לחלוטין, מייצוגים באומנות ובספרות מהתקופה הזאת. אין נשים, הן לא קיימות. לא קיימות יש רומנים, זה יפן האוריינות מאוד גבוהה בתקופה הפרה-מודרנית. יש רומנים, יש סיפורים. נשים ממעמד פשוט כמעט לא קיימות, ובפסי עץ, כלום, שום דבר. שזה מאוד מרתק. ועל הרקע הזה מתחילה באמת המהפכה הגדולה של המודרניזציה של יפן, עם הרסטורציה של מייג'י, כמו שאמרתי, ב-1868, ופחות מ-30 שנה לקחו ליפן להפוך ממדינה נחשלת ומפגרת מבחינה טכנולוגית וצבאית, למעצמה אימפריאליסטית שניצחה את סין בסוף המאה ה-19, בין 1894 ל-95, ובתחילת המאה ה-20 את רוסיה, במלחמת רוסיה-יפן, בין 1904 ל-1905. ובאמת, כמו שאמרתי מקודם, צריך לייחס חלק ניכר מההצלחה היפנית הגדולה, ההיא, לתכנון תרבות מוצלח מאוד של הממשלה היפנית החדשה. החזון המדיני של יפן היה של מדינה עשירה וצבא חזק, וגם של הערה תרבותית, ביפנית בודמי קייקה. זאת אומרת, הערה תרבותית, enlightenment, שהכוונה הייתה באמת התמערבות, התמערבות. ובתוך החזון הזה, המאוד פרוגרסיבי למראה, תפקידם של נשים הוגדר להיות ראיות טובות ונשים ואימהות חכמות. דיו סייקם בו.
על פי התפיסה הזאת, גברים היו, אם אתם רוצים, שרי החוץ, המפרנסים, הם היו גם הנשאים על חידושים בגוף שלהם, הם היו הנשאים של החידושים. נשים היו צריכות להיות הנשאיות והשומרות על המסורת, על הערכים היפנים ועל הבית. זה בא לידי ביטוי יפה מאוד בבגדים. רק 4 שנים אחרי הרסטורציה של מייג'י, הופיע בעיתון תמונה של קיסר יפן בחליפה מערבית וקצוץ עטרת ראשו בסגנון מערבי, כשהוא קורא לכל הגברים היפנים להצטרף אליו, לקצוץ את עטרת ראשם ולעבור לביגוד מערבי. זה לא קרה ביום, אתם מבינים, אבל כמובן שהמעמדות הגבוהים הלכו אחריו הרבה יותר מהר, ולאט לאט זה הלך והתפשט גם בקרב מעמדות יותר נמוכים. לאשתו הקיסרית לקחו עוד 15 שנה עד שהיא הופיעה עם בגדים מערביים, וגם היא, כמו הקיסר, קראה לנשים להצטרף אליה. אבל האמת היא שלנשים יפנים זה לקח המון המון זמן, ורק בנות המעמדות הגבוהים באירועים מסוימים סיגלו לעצמם ביגוד מערבי, והם בדרך כלל נטו לשמור על הבגדים היפנים, הקימונו, מה שאנחנו מכירים, שנים רבות אחרי שגברים רבים החליפו את הקימונו בבגדים מערביים. זה כמובן אנקדוטלי, אבל yet revealing, כן, אפשר ללמוד מזה. הנשים היפניות נותרו בגוף שלהם הנשאיות של המסורת, אם אתם רוצים. אבל בכל זאת, יחד עם הטכנולוגיה והבגדים והגינונים, הגיעו גם רעיונות מערביים של קדמה, הערה, מודרניזם, ואנשים צעירים ביפן, בני שני המינים, הוקסמו מהאפשרויות שנגלו או נגולו לעיניהם. העשור השני של המאה ה-20 ידוע בכינויו עשור של אירוטיקה, גרוטסקה ונונסנס. זה העשור של דמוקרטיה, הדוניזם, לא בכל יפן, בטוקיו, כן? בטוקיו, אבל טוקיו הייתה בירת יפן והשער לעולם, וגם לא כל היפנים עמדו או חוו את החוויות של השינויים התרבותיים הגדולים האלה, מיעוטם בלבד, בני טובים. גברים צעירים ונשים צעירות, בנים למשפחות עשירות או שהתעשרו זה עתה, אנשים צעירים שהלכו לאוניברסיטה, נסעו לחול, לבשו בגדים מערביים, ישבו בבתי קפה מערביים שבהם שמעו מוזיקה ג'אז, שיחקו טניס, השתתפו במסיבות בבתים פרטיים על חוף הים. אותם בני טובים שמעולם לא עבדו ולו יום אחד בחייהם, שיחקו עם רעיונות של מרקסיזם, וגם הגיעו ליפן רעיונות ראשוניים על פמיניזם. זאת הייתה תקופה, או כמו שאמרתי לפני כן, זה יותר נכון, זאת הייתה שכבה חברתית קטנה שחיה בתקופה כזאת, שאפשרה לה לסגל מתירנות יחסית בכל תחומי החיים. כשאנחנו מגיעים לנשים, אנחנו רואים שנשים מהקבוצה הזאת, בתקופה הזאת, גם התלבשו בבגדים מודרניים, גם בחרו לעצמם בני הזוג שלהם, וגם נראו איתם בציבור, הלכו איתם ברחובות, דבר שהיה לחלוטין בלתי אפשרי. לפני כן אפילו הלכו איתם יד ביד. הסופר הנפלא טאניזאקי, מקודם ניצה דיברה על תרגומים לעברית, הסופר הנפלא טאניזאקי, שכמה מספריו תורגמו לעברית, כתב בדיוק על התקופה הזאת, על הרגע הזה, על הקבוצה הקטנה הזאת של אוכלוסייה שחוותה על בשרה את תהליך המודרניזציה המהיר הזה, והרבה מהספרים שלו, הכוכבות הן באמת נשים, ויש לו ספרים, כמו שאמרתי, יפים מאוד, שתורגמו לעברית שמתארים את זה, כמו למשל יש שם מעדיפים סרפדים, או כמו בשבח הצללים שדורון תרגם, וגם ספרים אחרים שלא תורגמו לעברית, אבל בדיוק מספרים על הרגע הזה שהוא מאוד דרמטי, צופן המון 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 הבטחה בתוכו. אלא מה? תהליכי מיליטריזציה שהתחילו ממש עם התמוטטות הכלכלה היפנית בסוף המאה ה-20 והשתלטות של גורמים צבאיים על השלטון בראשית שנות ה-30 שמו לכל אלה סוף. אינדוקטרינציה אינטנסיבית ומסיבית ביותר ממוסדות החינוך לגיל הרך ועד מקומות העבודה וכמובן התקשורת הביאה לגיוס של כל העם כולו לטובתה של האומה והמדינה והדמוקרטיזציה וההדוניזם והמודרן גרלס ומודרן בויז, הכל נשאר מאחור ולא נותר מזה ממעשה כמעט כלום. ערב מלחמת העולם השנייה, התפקיד החשוב ביותר של נשים היה מה? להביא בנים בריאים לעולם, ללדת ילדים. כמו בכל חלקי העולם מוכי המלחמה, זה היו נשים יפניות שהחזיקו את העורף ביפן, הם עבדו במפעלים, הם עבדו בחקלאות, הם הגנו בגופן על הילדים ועל הזקנים, הם קיבלו את השריפות אחרי ההפצצות, הם שרו שירי הלל למולדת,
הם דיווחו על תחושת הגאווה שלהם כשאבא שלהם, כשאח שלהם, כשהבן שלהם, כשהבעל שלהם מת בשדה הקרב. בארצות הברית אנחנו יודעים שהתפקיד שנשים מילאו בעורף בזמן המלחמה תרם לשינוי במעמד החברתי שלהם. ביפן, כשהמלחמה הסתיימה והגברים חזרו הביתה, התנאים לא היו בשלים למהפכות מהסוג הזה. המצב של הגברים ביפן היה כל כך עגום, שבוודאי קשה להעלות על הדעת שהם יתמכו בשינוי כזה, וממילא ביפן לא הייתה מסורת של ליברליות, כמו שהייתה כמובן בארצות הברית. התבוסה של יפן במלחמה הייתה מוחלטת. יפן הייתה תחת כיבוש בפעם הראשונה בתולדותיה. יש שם מדברים על הסירוס של יפן, משהו שהיא לא התגברה עליו עד היום. האמריקאים כתבו ליפן חוקה. חוקה יפיפייה שיש אומרים שאין פרוגרסיבית ממנה עד היום. חוקה שמעניקה לנשים זכות בחירה וזכויות שוות בכל. לכאורה, כאמור, זאת הייתה הזדמנות לשינוי ביחסי הכוחות בין המגדרים. אבל ההנאה של שינויים חברתיים הרבה יותר מורכבת משורה או שתיים בחוקה, אתם יודעים. בפועל הגברים חזרו למקומות העבודה, את מרכזי הכוח הפוליטיים הם מעולם לא עזבו, נשים חזרו לממלכות הדומסטיות שלהם. למעשה הם מילאו תפקיד חשוב מאוד בשיקום של יפן, בשיקום הכלכלי של יפן, אבל הכלכלה והשיקום של יפן מעולם לא זוהו איתם, וממילא הן בוודאי לא קבעו ואף לא היו בקרב קובעי המדיניות הכלכלית או החברתית ביפן בתקופה ההיא. בשנת 1958 כתבה אחת הסופרות האהובות עליי, פומי קואנצ'י, ספר שאותו תרגמתי לעברית, כמו שניצה הזכירה מקודם, ספר שנקרא מסכות נשים, ועל שם הספר הזה ההרצאה שלי היום. הסיפור חייה של אנצ'י, כאישה צעירה, הוא תיאור יוצא דופן ומרתק של חיי האבנגרד האינטלקטואלי והבוהמיאני של טוקיו בשנות ה-20, אלה שסיפרתי לכם עליהם. אנצ'י הייתה בין הנשים הראשונות ביפן שמחזותיהם הועלו על במה. ב-1929 היא התחילה להתרועע עם סופרי תנועת הפולטריון החתרני של זמנה, והיה לה רומן עם גבר נשוי שנשמר בסוד. בשביל צעירים כאלה שאנצ'י הייתה בתוכם, המרקסיזם הציע אלטרנטיבה לתפיסות חברתיות קונפוציאניות, היררכיות ולפרקטיות פאודליות, פרקטיקות פאודליות, שמנעו במשך מאות שנים מתושבי יפן, במיוחד מנשים, חופש ושוויון הזדמנויות. אבל ב-1930, פומיקו אנצ'י נישאה לעיתונאי יושימצו אנצ'י, שהעניק לה את שמו. יש אומרים שהיא נישאה לו על מנת להתרחק מתנועת הפולטריון, שחבריה נרדפו כבר על ידי המשטר, ובכך להגן על מעמדו של אביה, שהיה פרופסור, אם אני זוכרת טוב, פרופסור לבלשנות באוניברסיטת טוקיו. זה היה נישואים ללא אהבה, אבל היא ילדה לו בת ונשארה נשואה לו עד מותו, עד המוות שלו ב-1972, היא מתה יותר מ-10 שנים אחר כך. הספר הזה, מסכות נשים, מתרחש בזמן כתיבתו. הוא מספר על אישה ממוצא חברתי גבוה, מייקו טוגאנו, שנישאה בתחילת המאה ה-20 בשידוך לגבר שבגד בה, ונהג, בדומה לגברים רבים במעמדו החברתי הגבוה, להחזיק בביתו משרתת ששימשה אותו גם כפילגש. הקנאה מעבירה את הפילגש על דעתה, וכשגיבורת הסיפור שלנו מייקו, בתור נערה צעירה או אישה צעירה, נכנסת להיריון, המשרתת הפילגש גורמת לה ליפול במדרגות ולאבד את תינוקה. ומכאן הסיפור הוא סיפור על דם ונקמה, לא בפילגש, אלא בבעלה ובגברים באופן כללי, כשגיבורת הסיפור שלנו מייקו, שמשחקת כלפי חוץ תפקיד של אישה צילית מאוד ומשכילה מאוד, שלא רואים לעולם מה היא מרגישה בדיוק כאילו היא אותה על פניה, מסכת תיאטרון נו קפואה, משחקת בכל האנשים שסביבה, בסופו של דבר על מנת להעמיד שושלת משל עצמה, כמו נשות הצולה בתקופה העתיקה. היא מייחלת בדרך הזו לנקום את רצח וברא, אבל כמו בטרגדיה היוונית, גם במקרה הזה הגיבור, ולמעשה הגיבורה, לא יכולה לחמוק מגורלה. בסוף הסיפור היא מגלה שהאובססיה הזאת הביאה לכך שהיא ניצלה ברשעות את הנשים הקרובות אליה יותר מכפי שהיו מנצלים אותם גברים. כלפי חוץ היא עונדת מסכה שאי אפשר לראות מבעדה כלום. בפנים היא יורה רותחת או רוח נקמנית. הספר מתאר את יפן בשנות ה-50.
שנים שבהם החלה להתמסד בהצלחה יתרה האידיאולוגיה החברתית הפטריארכלית של יפן בעם. אני בטוחה ששמעתם פעם על Japan Incorporated, זה מושג שדיברו עליו בתקשורת הרבה מאוד, במיוחד בשנות ה-80 כשיפן הייתה בשיא ההצלחה הכלכלית שלה. הרעיון או האידיאולוגיה החברתית של יפן בעם העמידה שוב, או נגיד חיזקה, את מקומם של גברים במוקדי הכוח הציבוריים, הפוליטיים והכלכליים, ודחקה שוב או מצווה שוב קצת יותר חזק נשים בתפקיד המודרני שיועד להם מאז תקופת מייג'י של ראייה טובה ואם חכמה. עבור גברים, המקום הראשון והחשוב ביותר להגדרה עצמית, מקום העבודה שלהם. הציפייה הייתה שהם יקדישו את חייהם למקום העבודה הזה, וכמובן גם אפשר לנסו כך את המשפחות שלהם. נשים היו צריכות להקדיש את חייהם לבית שלהם, ובתוך העולם הזה התסכולים שלהם בדרך כלל קיבלו ביטוי מאופק. אז מה זה אומר בעצם האידיאולוגיה של יפן בעם? קודם כל אני אומרת שזה באמת השורשים מתחילים בשנות ה-50, אבל יריית הפתיחה הגדולה היא באמת ב-1960, כאשר ראש הממשלה היפני דאז איקדה מכריז שצמיחה כלכלית היא הנקודה הראשונה והחשובה ביותר באסטרטגיה הלאומית של יפן. זה היה תרגיל פוליטי, לא רק תרגיל כלכלי, כי יפן הייתה מסוכסכת מאוד בתוך עצמה, סיפור מדהים, אבל לא ניכנס אליו היום. והוא שם באמת את הכלכלה היפנית בראש סדר העדיפות, בראש סדר העדיפות הלאומי, וקל לאנשים לחבור מאחורי הרעיון הזה. אנשים שמחזיקים בדעות חלוקות לחלוטין בכל נושא אחר, כולם רוצים חיים של רווחה, וכולם עוד זוכרים יפה מאוד את השנים הקשות אחרי המלחמה. ויפן הופכת להיות באמת מדינה שעבודה ויצרנות היא ערך העליון בה, כן? The production-oriented society, אנחנו נוהגים לומר, וזה בא לידי ביטוי בשיתוף פעולה יוצא דופן, ללא חרכים וללא סדקים, בין הסקטור הציבורי הממשלתי לבין הסקטור הפרטי, עולם העסקים ביפן. וההשלכות של זה הולכות ומתרחבות, מארגוני עבודה גדולים לארגוני עבודה בינוניים וקטנים, ונכנסים ללקסיקון מושגים של העסקה לכל החיים, מושגים של קידום על פי ותק במקום העבודה, מושגים של הכשרה במקום העבודה, מחד. ומצד שני, ההשלכות הגדולות של שיתוף הפעולה הזה משפיעות גם על מערכת החינוך. מערכת החינוך היפנית הופכת להיות יותר מכל דבר אחר, מערכת של סינון ומיון של עובדים שיגדלו ויכנסו למשק העבודה היפני. ועוד יותר מאשר מערכת החינוך, הרעיונות והערכים של יפן בעם מגיעים גם לתוך הבית, כשהבית בעצמו הופך להיות איזו שלוחה כזאת שבעצם אחראית לסוציאליזציה של הילדים, לגדל אותם כך שהם יהיו אזרחים מתפקידים, עובדים קטנים ואחר כך עובדים גדולים במשק היפני המאוד מצליח. אל תשכחו שבשנות ה-60 מתרחש הנס הכלכלי היפני. ב-1968 התל"ג היפני הופך להיות השני בגודלו בעולם, שזה הישג. קשה, פשוט קשה לתאר במילים איזה הישג רב עוצמה זה. תחת הרעיון של יפן בעם, המשפחה האידיאלית הופכת להיות אבא עובד צווארון לבן, אמא עקרת בית במשרה מלאה, זאת אומרת שעובדת רק בבית, שכל האחריות שלה היא מופנית כלפי הבית, ושני ילדים תלמידים סמוראים קטנים. למה סמוראים קטנים? כי הם חייבים לעבוד טוב וללמוד ממש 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 טוב, זאת אחריות שלהם. כמובן שלא כל המשפחות נראו כך, כן? אי אפשר שכולם יעבדו צווארון לבן, וברור שאי אפשר שכל הנשים לא תעבודנה, יש נשים שחייבות לעבוד כדי לתמוך בפרנסת הבית, אבל זה מעצב את אופק השאיפות. זאת אומרת, גם בתים שבהם זה לא מתקיים, זה מה שהם היו רוצים להיות. לשם מחנכים את הילדים כדי שהילדים שלהם אולי יוכלו להגיע לזה. ואז אנחנו באמת שנות ה-60, יפן בעם הולך ומתבסס ההצלחה הכלכלית היפנית, וקורה לפחות עוד דבר אחד משמעותי מבחינת נשים, והוא שמ-1960 עד 1970 מספר הסטודנטים באוניברסיטאות ביפן מכפיל את עצמו, יותר ממכפיל את עצמו. ב-1960 אנחנו מדברים על 626,000 סטודנטים, ב-1970 מיליון 407,000 סטודנטים, זאת אומרת יותר מאשר מכפיל את עצמו, ואולי הדבר הדרמטי הוא שחלק ניכר מהסטודנטים הם נשים. נשים יפניות למדו באוניברסיטאות גם לפני המלחמה, אבל מיעוט, קצת, כמו שאמרתי לכם לפני כן, אבנגרד, אנשים שהיה להם כסף שההורים יכלו לממן את זה,
הרוב לא למדו באוניברסיטאות. אחרי המלחמה ואחרי שנות ה-60, הרבה מאוד נשים יוצאות ללמוד באוניברסיטאות, ובעצם נשים יפניות צעירות הופכות למאוד משכילות. למעשה, עד עצם היום הזה ממש, אוכלוסיית הנשים ביפן היא אחת מהמשכילות בעולם. בנוסף לכך, עובד בוועד עם ההצלחה הכלכלית ועם באמת העלייה בהשכלה הגבוהה ביפן, סקטור השירותים בשנות ה-70 גדל מאוד ביפן. ובד בבד עם הגדילה של סקטור השירותים ביפן, יותר נשים יוצאות לעבוד. לא כל המשרות פתוחות בפניהם, למעשה רובן סגורות בפניהם. הן יכולות לצאת לעבוד רק במשרות מאוד זוטרות. זאת אומרת, בבנקים, במפעלים, בחברות גדולות, בחברות סך גדולות, נשים נכנסות לעבוד בתור מה שקוראים office ladies, פקידות נמוכה. זה קצת דומה לפי דעתי לפקידות בצבא. כן? להעביר ניירות מכאן לכאן, לענות לטלפונים כשיש טלפון, קבלת קהל, פקידות נמוכה. לפעמים קראו להם גם הפרחים של המשרד, כי הן יפות, הן צעירות והן יפות והן מקשטות את המשרד. הן יכלו לעבוד בתור זבניות, הן יכלו לעבוד בתור נערות מעלית, בבתי קולבו. זה היו המשרות שהיו פתוחות בפניהם. ההנחה הייתה, הנחת העבודה הייתה שבעצם כשהן תתחתנה, או לכל המאוחר כשיוולד להם הילד הראשון, הם תעזובנו ממילא את מקום העבודה. אז אין טעם פה להתייחס לזה יותר מדי ברצינות. זה רק עניין של כמה שנים. ואז הן עוזבות את מקום העבודה. וכך קורה שנשים ממש משכילות, נשים עם תארים, יוצאות לשוק העבודה, והן נערות מהנערת מעלית. זה מה שהיא עושה. ובשנות ה-70 באמת מתבסס הגרף הזה, שאני אראה אותו עוד פעם במהלך ההרצאה הזאת, זה גרף שמדבר על שיעור ההשתתפות בשוק העבודה של נשים ביפן, הוא נקרא גרף ה-M, בגלל הצורה שלו אתם יכולים לראות ולהתרשם. כרגע אני רוצה שתסתכלו רק על הקו הכתום, שמאייר מה קורה ביפן ב-1975. ואתם רואים בגרף הזה, למטה זה הגיל, גיל הנשים, ומצד שמאל זה שיעור ההשתתפות שלהם, אבל אל תתייחסו למספרים האלה כי הם שנויים במחלוקת. אז רק תתייחסו לרושם של הגרף ולגילאים, אוקיי? ומה שאנחנו רואים כאן, שבעצם משנות העשרה שלהם ועד ראשית שנות העשרים, הרבה מאוד נשים מצטרפות לכוח העבודה. מתחילת שנות העשרים, כן? בעצם אמצע שנות ה-20, הרבה מאוד עוזבות את העבודה. שימו לב שלא כולם, כן? אבל הרבה עוזבות, אחוזים, נגיד אולי 40% מהם עוזבות את מקום העבודה. מדוע הן עוזבות את מקום העבודה? כי הן מתחתנות. הן מתחתנות, הציפייה היא שהן תעזובנה את מקום העבודה. דרך אגב, מקום העבודה מצפה שהן תעזובנה את מקום העבודה. זה לא רק הן רוצות, זה גם עניין תרבותי. זאת אומרת, אלה הן האפשרויות שעומדות בפניהן. מתחתנות עוזבות את מקום העבודה, מגדלות את הילדים, וחוזרות אל שוק העבודה כשהילדים יוצאים לבתי ספר. התפיסה היא שאמא צריכה להיות צמודה לילד עד גיל 3 לפחות, אבל אם נגיד יש יותר מילד אחד, זה לא לוקח רק 3 שנים, וגם בגיל 3 הוא הולך אולי לגן, ולא בטוח שהוא ילך לגן, אולי יחכו עוד קצת וישלחו אותו רק בגיל 5, יותר טוב לילד. אז יש כאן באמת איזשהו משהו כמו 10 שנים שנשים נשארות בבית, ואז הן חוזרות לשוק העבודה. לאן הן יכולות לחזור כשהן חוזרות לשוק העבודה? העבודות לא מחכות להן. הן חוזרות בעבודות חלקיות, בעבודות זמניות, הן הופכות לפקק. דרך אגב, פקק שהוא מאוד נוח לכלכלה היפנית, כי הכלכלה היפנית לפעמים השוק צריך יותר עובדים ולפעמים פחות עובדים, והן פקק, הן נכנסות למרחב הזה שבו הן באמת עבודות שאין בהן שום קביעות וממילא אין בהן זכויות סוציאליות וממילא כמובן השכר הוא נמוך, למרות שלפעמים שעות העבודה הן כמעט שעות עבודה ארוכות כמו במשרה מלאה. יש דרך אגב נשים, כמו שאתם רואים בגרף, שבעולם לא עזבו את מקום העבודה, או שהן לא התחתנו, או שזה נשים שעובדות בעסקים משפחתיים. עסקים משפחתיים זה ממילא, נגיד חנות של המשפחה, או עסק של המשפחה, ואז הנשים עובדות, חוזרות הביתה, יוצאות לעבוד, כאילו, אני מדמיינת לעצמי, פשוט התארחתי פעם ביפן בבית של קונדיטורים, העסק שלהם היה קונדיטורים. אז בחזית של הבית היה הקונדיטוריה ומאחורנית היה הבית. אז יוצאים לעבוד וחוזרים אחורנית, נכון? אז נשים כאלה מעולם לא עזבו את מקום העבודה שלהם. אבל הרעיון שוב, האידאל החברתי היה שנשים יכולות לסיים ללמוד, לא חשוב אם תיכון או אוניברסיטה, לצאת קצת לחיות בחברה, ודרך אגב, זה בדיוק הביטוי ביפנית, שקאי נידדו, לצאת לחברה, לעבוד קצת, אולי להתקבל אפילו למקום עבודה יוקרתי, כי זה מקום מצוין לפגוש חתן,
ואחר כך לחזור לחיים דומסטיים של טיפול, או לעבור לחיים דומסטיים של טיפול בבית ובמשפחה, ולהיות רעיות טובות ואימהות חכמות. התפקיד של נשים היה לשמור על הבית. ביפנית איה וממודו, אני אומרת את מילים ביפניות כי הן מילות מפתח, לשמור על הבית. ואיך התנהלו החיים בבית? האישה, כמובן, כמו שאמרתי הרבה פעמים, אחראית על כל התחומים הדומסטיים, כן? כמובן על תחזוק הבית והחזקת הבית ועל החינוך של הילדים, שזאת מטלה מאוד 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 רצינית ומלאת אחריות, כי אם אתם זוכרים שדיברתי על הסמוראים הקטנים, הילדים חייבים להצליח בלימודים. אם הם לא מצליחים בלימודים, זה כישלון של האימא. הם לא ילדים טובים, וזה כישלון של האימא. אז האימא משקיעה את כל נפשה במה שאפשר, כדי לקדם את הילדים ולהוציא מהם את המקסימום שפה, כמו שזה אי אפשר ב-100%, זה ברור לכם. אבל ככל שהילדים עושים יותר טוב, מקרין יותר טוב על הבית ומקרין יותר טוב על האימא. בזמן שהאימא עושה את זה, היא גם אחראית דרך אגב על משק הבית ועל כלכלת הבית. האבא שהוא המפרנס ועובד שעות ארוכות, ארוכות מאוד מחוץ לבית, אל תשכחו, production oriented society, ואם אנחנו מדברים על אנשים שגרים בעיר, אז לפעמים צריך שעה וחצי, ולפעמים אפילו שעתיים לנסוע לעבודה. אז גברים יכולים לצאת מהבית בשש, שש וחצי, שבע בבוקר, ולחזור לפעמים ב-10, 11, 12, ולמחרת בבוקר שוב, לצאת בשש, שש וחצי, שבע בבוקר, ובערב שוב לחזור מאוד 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 קשה. למה הם עובדים כל כך קשה? לא בגלל שהם כל כך יעילים, תנו לי לסבר את אוזניכם. לא היעילות הרבה היא שגורמת להם להישאר כל כך הרבה שעות בעבודה. אני ראיתי בארגוני העבודה שהשעה מגיעה 5, ומוציאים מהשולחן, מהמגירה, משחק מג'ונג, ויושבים לשחק, ומוציאים בירה ושותים עם החברים. פשוט לא הולכים הביתה לפני שהבוס הולך הביתה, אין דבר כזה. והולכים לשתות עם החבר'ה, כי זה חלק מהעניין של העבודה. אז הגברים אינם, אוקיי? הגברים אינם. האחריות על טיפול במשק הבית, על האימא. הגבר מגיע בסוף החודש או בתחילת החודש ונותן לאישה מעטפה עם כסף, זאת המשכורת שלו, היא צריכה לקחת את זה. היא אחראית על משק הבית, כמה מזה ילך לחיסכון, כמה מזה ילך למשכנתא, כמה מזה ילך להוצאות שכרוכות בהלבשת הילדים וכדומה. זאת אחריות שלה. החלטות גדולות, אם קונים בית חדש, אם קונים מכונית, זה מתקבל, איזה ביטוח לעשות, לאיזה אוניברסיטה הילדים ילכו, זה החלטות שמתקבלות ביחד. אבל כל חיי היומיום הם על האישה. עכשיו, בגלל שהאבא נורא עייף, הוא נורא עייף, אי אפשר גם לבוא אליו בטענות, זה חיים נוראים. בגלל שהאבא נורא עייף, צריך להקפיד שכשהוא בבית, מה הוא יעשה? הוא ינוח, הוא צריך לישון, הוא חייב לישון, זה לא מצחיק. ולפעמים גם בסופי שבוע הוא עובד, ואם הוא לא עובד, הוא נורא עייף. זה לא ציני, הוא פשוט עייף. אז משינה מסורתית יפנית, שבה המשפחה ישנה ביחד בחדר, ביפנית קוראים לזה קאווה נוג'י, קאווה זה נהר, והסימן הוא כזה של שלושה פסים כאלה, שישנים אבא, ילד, אימא. מהשינה המסורתית הזאת היא מתפרקת, ובהרבה מאוד בתים, האבא מתחיל לישון בחדר אחד, והאימא ישנה עם הילדים בחדר אחר. אני מתארת לכם תהליך שהוא תהליך מאוד קשה, גם יפנים מרגישים הזרה, כן? האבא לא בבית. מי זה האבא הזה? מי מכיר אותו בכלל? ובין האימא והילדים נוצר הרבה פעמים קשר מאוד מאוד אמיץ. היא גידלה אותם, היא הייתה שם, היא עשתה הכל. והתהליך הזה של ההזרה של האבא הוא תהליך לדעתי ממש טרגי. אבל גם ביחסים בין בני הזוג יש לזה השפעה. אז תשכחו שבתקופה הזאת אנחנו עדיין מדברים על שנות ה-70, אני אפילו לא יודעת כמה זה מה שעה, אבל אנחנו עדיין מדברים על שנות ה-70. הרבה מאוד מהניסויים הם ניסויים בשידוחים. שידוחים או במקום עבודה, אמרתי מקודם, במקום עבודה יוקרתי, אפשר למצוא חתן טוב, וזה גם הבוס שעושה את השידוחים. והרבה מאוד אנשים משתדחים גם על ידי ההורים משדחים אותם. הרבה מאוד מהניסויים הם ניסויים שהם שידוחים. הם ניסויים שהם תועלתניים. זאת אומרת, האנשים מצטוותים לצוות כדי להקים בית ומשפחה. תפיסות של אהבה וזוגיות, כמו שאנחנו מעלים על נס ולא תמיד מצליחים לממש בעצמנו, זה משהו מאוד זר לתרבות הזאת. וכשאבא ישן בחדר נפרד, אתם יודעים, השאלה הראשונה ששואלים, אז מה עם סקס? וזה כמובן נושא שנורא קשה לחקור אותו. אין דבר שיותר קשה לחקור אותו, כן? אבל עכשיו אני כבר מתבגרת, ואני כבר יכולה לשאול חברות שלי קצת יותר בפתיחות מאשר לפני שנים. וזה גם בכל זאת עולה במחקר פה ושם. אין קשר בין סקס לבין נישואים.
כמובן שיש ילדים, כן, זה לא שאין, אבל התפיסה הזאת של הזוגיות הרומנטית, הפיזית גם, היא פשוט זרה לתפיסה של נישואים מסוג כזה ביפן. אנחנו יכולים, אני רואה את מבטיכם, אתם כולכם מסתכלים עליי קצת, זה נראה אולי אפילו קצת דרמטי ואולי אפילו קצת טרגי בעיניכם, אבל אל תשכחו שזה עניין של קונטקסט תרבותי. אם אתה חי בקונטקסט תרבותי כמו הקונטקסט שאני מתארת, והבעל שלך, למשל, הוא באמת עובד בפוג'י גינקו, בנק פוג'י, והוא מתקדם כמו ברק, והוא מביא הרבה כסף, אתם יכולים לעבור מדירה קטנה אולי למנשן, לבית, ויש לכם את המכונית שלכם, והילדים שלכם לבושים יפה, והם הולכים לבתי ספר פרטיים מעולים, והם מתקדמים יפה. את יכולה להיות מאוד מרוצה מעצמך. לא בהכרח יש לך מחשבות רעות, ולפעמים אולי יש לך גם מחשבות של סימני שאלה. בכל אופן, אם אנחנו חוזרים מהבתים של הנשים הנשואים, קצת חוזרים אחורנית בגיל, לנשים יותר צעירות, נוצרה במסלול החיים של נשים ביפן תופעה מאוד מאוד מעניינת, של שלב לימבו בחיים, שלב של בין לבין, שלב מסיום הלימודים בתיכון, לא חייבים דרך אגב לסיים בית ספר תיכון, אבל נגיד חוק חינוך חובה עד כיתה י' או אחרי זה, ועד הנישואים שלהם. עכשיו, באמצע הם יכולות, כמו שאמרתי, לסיים בית ספר תיכון, ללכת לאוניברסיטה, אבל השלב הזה של עד הנישואים שלהם, ומרגע שהם מסיימות ללמוד בתיכון, בין אם השלימו אותו או לא, זה מין שלב של בין לבין מבחינת בחורות צעירות. ברור להם שהם, יש להם כמה שנים לעשות חיים משוגעים, ואחר כך, it's over, כן? הן יודעות את זה, וככל שהשנים נוקפות, התודעה הזאת היא גם הולכת ושוקעת יותר. ואז בתקופה הלימינלית הזאת, בתקופה הזאת שבין לבין, בין זה שהן סיימו את הלימודים, או שהן כבר לומדות באוניברסיטה, לבין שהן יוצאות לשוק העבודה ומתחילות באמת להתפרנס ולהרוויח כסף, ועד שהן באמת מתחתנות, כל כסף שהן מרוויחות, שזה בעצם אחרי שהן מסיימות את הלימודים שלהן, נועד לבזבוזים. הכל לבזבוזים. בניגוד לגברים בגיל שלהם, שמהרגע הראשון שהם מסיימים ללמוד ונכנסים לשוק העבודה, הם צריכים לחסוך ולחשוב על השלבים הבאים בחיים שלהם, נשים צעירות שמסיימות ללמוד, נכנסות לשוק העבודה, מתחילות להרוויח כסף, והן נמצאות על הטיקינג קלוק הזה, עד הרגע שבו הם יוכלו באמת לעזוב, זאת אומרת, לעזוב את שוק, לא יוכלו, אלא יתחתנו ויעזבו את שוק העבודה, הם בעצם מרוויחות לא מעט כסף, ואת כולו הן מבזבזות. הן גרות בבית של ההורים שלהם, הן תומכות לפעמים באיזשהו סכום בהוצאות הבית של ההורים שלהם, זהו. ואנחנו מדברים על שנות ה-70 עדיין, ובשנות ה-70, המותגים המערביים הגדולים ביותר, לואי ויטון, דיור, גוצ'י, כולם נכנסים ליפן, ויפן הופכת להיות השוק החשוב והרווחי ביותר שלהם. לא סתם. זה אותם נשים צעירות, אותם נשים צעירות שיוצאות גומרות ללמוד, ויש להם, לא יודעת, שנה, שנתיים, שלוש, ארבע שנים, לא הרבה יותר מארבע שנים, להשתולל, לבזבז את כל, המשכורות שלהם נמוכות, לא גבוהות, אבל כל הכסף לבזבוזים, הכל לבזבוזים, והנשים הצעירות האלה, שבדרך כלל מזוהות עם ה-office ladies, הופכות להיות למגזר הצרכנים העשיר ביותר בעולם. מושא חלומם וקהל היעד של אנשי עסקים ביפן, ומחוץ ליפן. נשים יפניות, אם כך, אולי היו מודרות מתחומים של קבלת החלטות בעולם הממוסד היפני, אבל היה להם כוח בתוך המשפחה. האבות, כמו שאתם זוכרים, לא נמצאים, ולאישה היפנית יש שליטה בתקציב המשפחתי. יש לי איזה סיפור מצחיק. יש המון דרמות טלוויזיוניות ביפן, שעוסקות בדיוק בחיים הדומסטיים, והרבה מאוד בסוגיות שמעניינות נשים, כי דרמות טלוויזיוניות זה סוגה שמעניינת בעיקר נשים. ויש דרמה טלוויזיונית אחת שבאמת היה לה רייטינג מאוד גבוה והיא מאוד מצחיקה, שנקראת סואן נובאקה. סואן זה קיצור של הגיבור של הסדרה, נדמה לי שקוראים לה סואנו, ובאקה זה טיפש. וסואן הוא באמת איש שעובד באיזושהי חברה, מאוד מצליח ומתקדם מאוד יפה, ואשתו נורא אמביציוזית, היא רוצה שהם יחליפו בית. אז היא מתחילה לחסוך מאוד מאוד בלהט גדול, והיא כל הזמן מקצצת לו את הדמי כיס שלו כאישה, במסגרת האחריות שלה על תקציב הבית, היא גם נותנת לבעל דמי כיס, שיהיה לו כסף ללכת לאכול, ללכת לשתות מלחמת. עכשיו, סואנו, הוא מצליח, הוא מנהל, הוא מנהל חטיבה, לא מנהל חטיבה, מנהל אגף, הוא מנהל מחלקה, הוא מצליח. זה אומר שבסוף היום הוא צריך לקחת את החבר'ה שלו לשתות, הוא צריך לשלם עליהם.
אז כל פעם שאומרים, בואו נלך לשתות, אז הוא אומר, כן, בואו נלך לשתות, והוא רץ להתחבא מאחורי הקיר, לראות כמה כסף יש לו בארנק, לראות אם הוא בכלל יכול להזמין אותם או לא. אז כאמור, לנשים יש את הכוח שלהם בתוך הממלכה הדומסטית שלהם, אבל לא פחות מעניין מזה, נשים הופכות להיות המלכות של תרבות צריכה הולכת ומסגשגת, תרבות רחוב, תרבות צריכה, תרבויות פופולריות, כל מה שקורה מחוץ לעולם הממוסד, שם הנשים הן מלכות, כן? אז יש כאן ממש, ממש עולם שמתקיים במקביל, שני עולמות שמתקיימים ממש במקביל. בשנות ה-70, למשל, תרבויות של בני נוער התחילו מאוד מאוד לפרוח. לקחו בהם חלק גם בחורים וגם בחורות, אבל מי שססו להתנסות בחידושים והפכו להיות מזוהות עם שמחת חיים, חדשנות, הרפתקנות, סקרנות, נועזות, זה נשים צעירות. הן היו הראשונות ללמוד בהתלהבות שפות זרות, עם נושא מאוד כאוב ביפן עד היום, אבל אם אתם מוצאים ביפן מי שמדבר שפות זרות ממש טוב, זה לא תמיד, אבל הרבה מאוד פעמים זה נשים עד היום. מבחינת הנשים הצעירות האלה, שאני מזכירה לכם, מסלול החיים שלהם מכתיב איזושהי תקופה לימינלית כזאת בין הלימודים לבין חייהם כנשים נשואות, מבחינתם עבודה היא הייתה רק אמצעי להשיג את המטרה האמיתית, שהיא לחיות היטב ביפן העשירה. לבחורות כאלה נתנה התקשורת את הכינוי Enjoy Girls. תרבות הצריכה, אני אומרת לכם שהיא מתקיימת במקביל לתרבות הממוסדת יותר, הופכת להיות גם מרחב של חתרנות תרבותית. עכשיו כאן זה מאוד מעניין, כי זה לא חתרנות שעולה על בריקדות. זה לא שבמרחב הזה האלטרנטיבי לתרבות הממוסדת צומחת איזו תנועה פמיניסטית שעולה על בריקדות ואומרת לא עוד, אנחנו... לא. זה הכל, זה יש הרבה מאוד כעס, אבל הוא נשמר, אל תשכחו שהתרבות הממסדית בתקופה הזאת ביפן, בשנות ה-70 וגם בשנות ה-80, מספקת את הסחורה. יפן מאוד עשירה. האזרחים ביפן, יש להם ביטחון תעסוקתי. זה לא משהו שיש בכל מקום, כמו שאתם יודעים היטב. יש להם ביטחון כלכלי, הם מרגישים שאם הם יעשו הכל לפי המסלול, יהיה בסדר. אז למה, זה קשה לייצר תנועת מחאה באווירה כזאת, אבל בכל זאת, במרחבים האלטרנטיביים נוצרים כל מיני נוצרות אמירות שהן בהחלט אמירות חתרניות. וכאן הבאתי לכם רק בשביל לסבר את אוזניכם דוגמה שאני חושבת שהיא באמת מוצלחת מאוד. פארקו היה קולבו מאוד אופנתי וצעיר ואוונגרדי שלפתח בשיבויה בשנות ה-70. שיבויה זה אחד מהרבעים הכי הכי נהנתניים, נקרא לזה ככה, של טוקיו. והפתיחה של פארקו עוררה הרבה מאוד התלהבות. ובשביל מסע הפתיחה של פארקו, המנהלים של פארקו הביאו מעצבת גרפית שאז כוכבה דרך, כן, כך אומרים, כוכבה עלה, בשם אייקו אישיוקה, והיא עיצבה להם סדרה של פוסטרים, א', שמעידים על הדקדנס והכסף העודף שיש בתקופה הזו, כי זה, אתם רואים, זה פרסומות שלא לא מפרסמות בכלל שום דבר חוץ מאשר איזושהי אמירה, אבל חוץ מזה תראו את המסרים. אז למשל, מצד שמאל אנחנו רואים את האישה היפה הזאת, דוגמנית הזאת, אתם רואים כמה כסף גם מושקע בזה, ומה שכתוב ביפנית אומר, אסור שדוגמנית תהיה רק פנים. מה זה אומר שדוגמנית צריכה להיות גם תוכן, נכון? היא צריכה להיות גם מהות. והפרסומת מצד ימין היא פרסומת בעצם ל-anniversary, כן? ליום השנה, אם אתם רוצים, ל-fashion house בפארקו, fashion house. ואז המסר אומר, בעברית זה לא מתרגם כל כך נחמד, או לא עבדתי על זה מספיק טוב, אבל המסר אומר, נאמר באנגלית, tomorrow the women will burn, so let's go, fashion house, כן? למה האישה הולכת להישרף? אתם רואים שהיא נראית קצת כמו שטן, אתם רואים שהיא נראית כמו שטן? מה היא עושה שהוא כל כך לא בסדר? יש כאן משהו, איזשהו מסר שהוא לא פשוט. ועוד שתי דוגמאות מהעבודות שלה, היא עבדה עם פיי דאנווי על סדרה של פרסומות לפארקו, ומצד שמאל, אתם רואות את פיי דאנווי לובשת קימונו ונשענת על גבר יפני, נשים יפניות לא תתפסו נשים יפניות שנשענות בצורה כזאת, זאת לא תנוחה יפנית, כן? זאת תנוחה מאוד מערבית והיא נשענת כך על הגבר המערבי מאחוריה והמסר אומר, נשים לומדות מדינות זרות דרך אורן. מאוד מאוד סג'סטיב, כן? מסר מאוד, כן, מסר אירוטי, כן? ובפרסומת מצד ימין זה עוד פעם פיי דאנווי והמסר אומר, אל תסתכלי על עירום, תהפכי בעצמך לעירום. זאת אומרת, אם אתם רוצים, תהי את,
תהי אמיצה, תהי את. כן, לא כתוב תהי אמיצה, אבל זה המסר. ובאמת בשנות ה-80 היה מי שתיעד תופעות משונות בקרב נשים יפניות צעירות, אותם אלה שנמצאות בין לבין, היה מי שטען שיש אופנה בקרב נשים צעירות, שוב, אורבניות, משכילות, עשירות, לא בקרב כולן, לנסוע לחול על מנת להתנסות בחוויות מיניות חד פעמיות עם גברים לא יפנים. והתקשורת העניקה להם את הכינוי הנוראי, Yellow Cabs. Yellow כמובן בגלל צבע האור שלהם, לכאורה הם בכלל לא צהובים, אבל אתם יודעים, וקאבס בגלל שיוצרים אותם כמו מוניות, והתקשורת ביפן חגגה על זה, והורים ומחנכים יצאו מדעתם. נשים צעירות מצידם, מסוף שנות ה-80 והלאה, קובלות בכל הולך וניסה על כך שיש פער תודעתי עצום בינם לבין גברים. וזה לא בכדי. זאת אומרת, הגברים מסיימים ללמוד, לובשים את החליפות החנותות שלהם, ויוצאים לעבוד וללמוד, וזהו, אין שום דבר. והם הולכות ללמוד שפות, הן נוסעות לחוץ לארץ הראשונות שנוסעות לא בטיולים מאורגנים, הן הולכות למוזיאון, הן הולכות לתערוכות, הן הולכות לתיאטרון, הן הולכות... הן הרבה יותר רחבות אופקים. בשנת 1986 נחקקה הגרסה הראשונה של החוק לשוויון הזדמנויות בתעסוקה ביפן. פירושו של דבר היה שנשים שסיימו תואר באוניברסיטה מעכשיו תוכלנה לבחור במסלול פקידותי או במסלול קרייריסטי שבו הן תתחרנה עם גברים שסיימו ללמוד איתם על אותן משרות בעלות אופק קידום. זה היה פריצת דרך מדהימה, אתם יודעים, אני הסברתי לכם איזה משרות היו פתוחות בפני נשים לפני כן, והחוק הזה בא ליומר לא עוד. גם נשים יכולות להתחרות על משרות קרייריסטיות עם אופק קידום הרבה יותר, נאמר, עם תקרת זכוכית בלתי נראית לעין אחרי רגע אחד. להפתעת כל אלה שנלחמו על חקיקת החוק הזה, ההיענות של נשים צעירות הייתה עלובה מאוד. וכשניסו לבדוק למה, התשובות היו שלמעשה המשק היפני או קובעי המדיניות, כחוק הזה, מצפים מנשים יפניות לעבוד בדיוק כמו גברים, באותם תנאים שבהם עובדים גברים, שעות עבודה אינסופיות, העברה לעיר, למשל, העברה לעיר אחרת, לסניף של החברה, מעכשיו לעכשיו, בלי שום התראה, בלי להתחשב בכלל לזה שהם נשים, ויש להם למשל זכות טבעית להביא ילדים לעולם, וחוקרות פמיניסטיות יפניות וגם נשות תקשורת יפניות קראו לנשים לא לשתף פעולה עם החוק החדש הזה. עדיף לנשים לייצר לעצמם מרחב אלטרנטיבי שבו הם תממשנה את עצמם ואת היכולות שלהם, ולא לשחק עם חוקי המשחק הגבריים האלה שלמעשה לא מתחשבים בצרכים המגדריים שלהם. וכאן אתם רואים תמונה שמצאתי, נורא שמחתי שמצאתי אותה באינטרנט, תמונה של ארגון הנשים העובדות ביפן, ומה שכתוב באמצע זה, אנחנו דורשות כבוד ושוויון לטבע שלנו כאימהות. אוקיי. צריך לומר גם שאנשים האלה שלא כל כך מיירו לקפוץ למשרות הקרייריסטיות האלה, הגבריות נקרא לזה ככה, זה גם היה אולי משהו ששיקף דברים אחרים ברוח הזמן, או שנות ה-80 היו מאוד עשירות ביפן, מעבר לכל דמיון. הסופר מורקמי מתאר באחד מהסיפורים הקצרים שלו איך יפנים נכנסים לחנויות אלקטרוניקה עם ארנקים מפוצצים בשטרות של עשרות אלפי ין. העתיד נראה ורוד ומבטיח לאנשים צעירים שסיימו בשנות ה-80 ללמוד, או שסיימו את חוק לימודיהם. הם יכלו לבחור עבודה בין כמה עבודות שהשוק הציע להם. הם ידעו שהם ייכנסו ויש מסלול העסקה לכל החיים. הם ירוויחו לא מעט כסף. אם הם נשים, מחכו להם כמה שנים של הרבה מאוד פן, פן, פן. ואם הם גברים, אז הכל בסדר. הספינה הזאת היא נוסעת לבטח. וזה מאוד מעניין, היום נשים שהיו אז בשנות ה-80, בשנות ה-20 שלהם, היום הן בנות 45-50, והן מספרות על אורח חיים הדקדנטי שלהם אז בהרבה מאוד נוסטלגיה. זאת אומרת, לא היה דחוף להם המשרות הקרייריסטיות האלה, אם אתם מבינים למה אני מתכוונת, או לרבות מהם זה לא היה כל כך דחוף. כן? מנקודת מבטם של אנשים צעירים אז, נשים צעירות היו המרוויחות הגדולות של כל הסיפור הזה. הגברים סיימו ללמוד, כמו שאמרתי כמה פעמים, תיכון או אוניברסיטה, וכהרף עין נחנתו בחליפות האפורות והמכוערות שלהם לחיי עבדות, כן? במפעל, בחברה שבה הם גויסו. אנשים לעומת זאת המשיכו את הנעורים שלהם עוד כמה שנים לפחות. דוחות את גיל הנישואים עד כמה שאפשר, ובדרך מבזבזות את כל הכסף שהם הרוויחו.
אבל היו גם נשים שהחליטו שהן רוצות לממש את עצמן באמצעות קריירה, ומאוד מעניין, כי הפתרון מבחינתן היה שהן לא תתחתנה לעולם. למה לא עלה על דעתם שאפשר לשלב בין קריירה, זוגיות וילדים? כי ביפן לא היה שום מודל כזה. זה פשוט בלתי אפשרי, או כמעט בלתי אפשרי. חוקרים מכנים את זה one role at a time, כן? כל פעם תפקיד אחד בזמן נקוב. וכל תפקיד כזה, בין אם אתה תלמיד, בין אם אתה, אם את OL, כן, office lady, בין אם את רעיה ואימא, כל תפקיד כזה דורש התמסרות מוחלטת. אי אפשר לעשות שני דברים בבת אחת. לא, אין מודל כזה. אני לא אשכח את הפעם הראשונה ששמעתי בשנות ה-90, עוצרת משהו בת 40, אני חושבת שהיא הייתה מהממת, יפהפייה, מדברת על איזושהי תערוכה של מורקמי, לא מורקמי ארוכי, אלא מורקמי תקשי, ומסבירה את התערוכה ואת האופי של התערוכה, מסבירה על האסתטיקה של התילדות, לא, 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 לא. ואז היא משם גולשת למעמדם של נשים ביפן, ומסבירה לקהל המאזינים שהיה ברובו מערבי, היא אומרת, נשים צעירות ביפן החליטו, נשים צעירות רבות ביפן החליטו שהן לעולם לא תתחתנה. אני אחת מהן. וקהל היה, אוקיי. במילים אחרות, ההחלטה שהן לא תתחתנה, היא לא הייתה בחירה רנדומלית. זאת הייתה בחירה אידיאולוגית. זאת הייתה בחירה שבהחלט יש בה משום מחאה חברתית. והתקשורת והממסד היו מאוד ביקורתיים כלפי נשים כאלה שנתפסו כאגואיסטיות, אבל מחקרים מעמיקים יותר גילו שהנשים האלה בעצם לא מתנגדות לזוגיות או למשפחה או להורות, הן פשוט לא רוצות את זה בתנאים היפניים. בסוף שנות ה-80, הבועה הכלכלית התפוצצה ביפן, אתם יודעים, אני חושבת את זה, והכלכלה היפנית נכנסה למיתון מתמשך, שגם כיום, בשנות 2015, עדיין נותן אותותיו. היפנים עוד לא התאוששו מזה. 25 שנה, הם עדיין לא מבינים איך זה קרה להם. דבר מטורף. תפיסות תרבותיות יפניות שנחשבו על זמניות בתקופה של יפן בעם. תפיסות שהיו מזוהות עם האופי, עם איזה DNA לאומי יפני, ולכן שהן קיימות מקדמת דנה וגם ימשיכו עד לנצח, הולכות ונסדקות. המנגנונים הממסדיים שקיימו את יפן בעם, יפן הפטריארכלית, שבליבה ארגוני עבודה חזקים, שמשפיעים על החינוך ועל ניהול הבית ביפן, מתפוררים. בד בבד מתחזק וגובר כל המחאה של נשים יפניות. תופעות שהתחילו עוד לפני התפוצצות הבועה הכלכלית, של נשים שדוחות את הנישואים שלהם ככל האפשר, של נשים שמחליטות לוותר על נישואים לטובת קריירה מקצועית בהנחה שאי אפשר לשלב את השניים, של יותר ועלייה ניכרת בשיעור הגירושים ביפן, ושל נשים שמחפשות הגדרה עצמית במרחבים אלטרנטיביים לעבודה ומשפחה. כל אלה משנות ה-90 והלאה מתעצמים לאין ארוך. בצוק העיתים, בגלל המשבר הכלכלי, יותר נשים נשואות ויותר אמהות חזרו או לא עזבו את שוק העבודה, כי הן חייבות לקחת חלק בפרנסת הבית. עקומת האם שדיברנו עליה לפני כן מתיישרת. עכשיו תסתכלו כאן, אתם רואים בלפי הצבעים, אמרתי לכם מקודם להתרכז רק בקו הכתום שמדבר על 1975, אבל כמובן שהקווים למעלה מתארים את התהליך, הקו הבא הסגול מדבר על 1985 ואחר כך 95 ואחר כך 2005 והקו הגבוה ביותר הוא 2012. זה כמעט דומה לעקומת התעסוקה של גברים שהיא פשוט נראית כך, כן? אין כך, כמו איזה כובע, כן? עקומת האם מתיישרת, אבל שוב, כשאנחנו מסתכלים עליה, אנחנו צריכים להבין שהיא לא מסבירה לנו ממש על מה המצבם הכלכלי של נשים ביפן, כי היא לא מסבירה לנו כמה נשים עובדות בעבודות במשרה מלאה, כמה עובדות במשרות חלקיות, ויש לזה כמובן השלכה מיידית ומשמעותית על מעמדן. ביפן שוק העבודה היום כולל, והמספרים הם לא מדויקים, כי זה מאוד קשה להשיג מספרים ממש מדויקים, אבל שוק העבודה ביפן כולל משהו כמו 60 מיליון עובדים, מתוכם משהו בין 20 ל-25 מיליון הם נשים. נשים מרוויחות 30% מגברים באותה משרה. זה הפער הגדול ביותר במדינות ה-OECD אחרי דרום קוריאה ואסטוניה, ואם דאגתם, אל תדאגו, ישראל באה מיד אחרי זה. עכשיו, אנחנו מסתכלים על שוק העבודה של משרות חלקיות, שכמובן מאוד גדל ב-25 השנים מאז המשבר הכלכלי,
היום שליש מכל שוק העבודה ביפן, זה לא יאומן, אם חושבים על המושגים של יפן בעם ותעסוקה לכל החיים וכן הלאה, היום שליש משוק העבודה ביפן הוא של עבודות חלקיות או עבודות זמניות, מה שנקרא. ומתוך השליש הזה, 70% הם נשים. זאת אומרת שמתוך ה-25 מיליון נשים בערך, בין 20 ל-25 מיליון נשים שנמצאות בשוק התעסוקה היום, כ-14 מיליון נשים עובדות בעבודות חלקיות או עבודות זמניות. זה אומר ללא שום מטבות סוציאליות, ללא פנסיה, שאפשר לפטר אותם מהיום למחר. אבל אנחנו רוצים לחזור על שנות ה-90 ולומר עליהם כמה מילים, ולומר ששנות ה-90 זה השנים של המשבר הגדול, והביטויים למשבר הזה ולמחאה הנשית שמתלוות להתפוררות הזאת של יפן הפטריארכלית, דווקא בתרבות פופולרית של בני נוער, הפכו להיות פרובוקטיביים מאי פעם. ב-1996 מתחילה אופנה חדשה של נשים צעירות מגיל תיכון, מאוד צעירות, שנקראות גנגונו, האופנה נקראת אופנה של גנגונו, שכוללת שיזוף עמוק של האור, עברת השיער, חמצון ואיפור כבד בצבעי פסטלים בוהקים. נערות לבשו חצאיות מיני, נעלי פלטפורמה, שרשרות וחולצות פרחוניות, את ציפורני הידיים שלהם עשו תלת מימדי, זאת אומרת פרחים תלת מימדיים, דולפינים, וזה התאים מאוד לטלפונים הסלולריים שלהם. סוף מחצית שנייה של שנות 90, זה העידן שבו טלפונים סלולריים בעצם הופכים להיות מצרך שלכל בן אדם יש. אז יש טלפון סלולרי ועליו דולפינים ואצבעות, ועליהם דולפינים. וזה לא הייתה פעם ראשונה ביפן שבני נוער לובשים או אותים על עצמם איזושהי מנופנה כזאת מאוד מאוד פרובוקטיבית, אבל זאת פעם ראשונה שהאופנה הזאת אי אפשר להוריד אותה בבוקר וללכת לבית ספר. זה פעם ראשונה שאי אפשר להיות פנקיסט בלילה וילד טוב שהולך לבית ספר בבוקר. והמבוגרים, אנשי חינוך, השתגעו לגמרי, יצאו מדעתם. עכשיו, למה השיזוף, הכאב, האיפור השבטי, זה כמובן שאלה מרתקת, אני לא יכולה לדבר עליה הרבה עכשיו, אבל אני רק אומר, או לפחות הרמוז, שהשבטיות הזאת נוגדת באופן הופכי ומוחלט את התפיסות ההגמוניות ביפן, ושתרבות שחורה נתפסת בקרב בני נוער ביפן כתרבות שמסמלת התנגדות, כן? התנגדות ממסדית. הבחורות האלה, שעד מהרה הצטרפו אליהם גם בחורים, נהגו להסתובב בעיקר באזורים מסוימים של טוקיו, וגם האזורים האלה וגם הבחורות הפכו להיות אטרקציה תיירותית. אנשים היו עולים לרגל במיוחד בשביל לראות אותם ולהסתכל עליהם. והם הצהירו בתקשורת, הם היו כוכבות בתקשורת, והם הצהירו, לא מעניין אותם עבודה, לא מעניין אותם לימודים. היו הרבה מאוד רמיזות ויותר מרמיזות שרבות מהן מתפרנסות משירותי ליווי. מה שהחמיר עוד יותר את הדברים ועוד יותר זעזע את היפנים הוא העובדה שבדיקה יותר עמוקה העלתה שלא מעט מהן באות ממה שאנחנו קוראים בתים טובים. בתים טובים, אז מה, הן לא מבינות שמה שהן עושות זה חמור? הן לא מבינות ששירותי ליווי זה לא בסדר? בסוף שנות ה-90, פרופסור מאוניברסיטת הוסיי בטוקיו, פרופסור יוקו טאג'ימה, פעילה חברתית, שהיא גם הייתה חברת פרלמנט במשך מספר שנים, יצאה בהכרזה שנויה במחלוקת לכל הפחות, שגררה הדים רבים שנישואים הם בית הקברות של החיים. אתם רק יכולים לתאר לעצמכם איזה הדים היו לאמירה כזו, כאשר במקביל התקשורת עסוקה, וזה שנים מאוד קשות, שנות ה-90 ביפן, זה שנים של שבר נוראי ביפן, והתקשורת מלאה חרדות עקב ההזדקנות של החברה היפנית. הצעירים לא מתחתנים, הצעירים לא מביאים ילדים לעולם. הבאתי כאן כמה טבלאות כאלה שאני אעבור עליהן ממש בקצרה, רק להראות לכם, כי זה מסבר את האוזן ומלמד על התהליכים האלה של השינוי. תראו, זה טבלה שמראה את השינוי בגיל החציוני של נישואים ראשונים, ותסתכלו על הצד של נשים, שזה מצד ימין. אז ב-1950 הגיל החציוני היה 23, וב-2013 29.3, זאת אומרת 6 שנים. זה הרבה, וזה גם, אנחנו לא רואים כמה מתחתנות. אנחנו רואים שמי שמתחתנות, מתחתנות הרבה. שימו לב, אם אתם מסתכלים לצד של הגברים, זה מאוד דומה. זאת אומרת, הפער הגילאים בין נשים וגברים נשאר, וגם גברים בעצם פחות או יותר מ-25.9 ל-30.9, נכון? זה 5 שנים. תראו מה קורה עם הגיל החציוני של לידת ילד ראשון. ושוב, אנחנו לא אומרים כמה יולדות, אנחנו רק אומרים באיזה גיל הן יולדות. ומ-1970 הגיל החציוני להולדת ילד ראשון, ילד בכור, היה 25.6.
ואילו ב-2013 30.4. מאוד מאוד, ההתבגרות היא משמעותית. אתם יודעים שלנשים יש, אצל נשים זה משמעותי. הרבה יותר חמור משני אלה, שיעור הילדים, שיעור הולדת הילדים, שיעור הפריון זה נקרא, כן? שיעור הפריון ביפן. האמת היא ששיעור הפריון ביפן יורד לא משנות ה-90, הוא יורד הרבה לפני כן. אתם יכולים לראות שהוא כבר למעשה אפילו משנות ה-60 יורד. הקו השחור שרואים באמצע זה קו שמסמן 2 משהו לאישה, שזה בעצם הגובה שבו אוכלוסייה יכולה לשמור על הגובה, על מימדיה. אם יורדים מתחת לקו הזה, האוכלוסייה מצטמצמת. היא לא יכולה יותר לשמור על גודלה. ואתם רואים שבעצם שיעור הלידות ביפן הולך ויורד הרבה לפני שנות ה-90. אנחנו רואים כבר מ-1970 שזה איזשהו סוג של פיק בגלל ההצלחה הכלכלית, איזשהו רגע שיולדים הרבה ילדים ביפן, אבל מאז הוא יורד ולמעשה הוא מגיע לשפל חסר תקדים. כאן יש איזושהי תחזית אופטימית של עלייה, אבל אין שום סיבה לתחזית האופטימית הזאת, כן? ואנחנו מדברים היום על שיעור פוריות ביפן, פריון ביפן של 1.4. זה מאוד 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 נמוך. אנשים צעירים לא מביאים ילדים ביפן, כן? קודם כל לא הרבה לא מתחתנים, וגם כשהם מתחתנים בגיל מבוגר, מביאים אולי ילד אחד. ויש לזה הרבה מאוד השלכות, כן? רציתי גם לומר על שיעור הגירושין ביפן, זה קצת לא מתאים לזה, אבל אני אגיד על זה, כי שיעור הגירושין ביפן, שגם הוא הולך ועולה, מעיד, לא קשור אולי, לא קשור ישירות לשיעור ההפחתה במספר הילדים ביפן, אבל הוא מעיד על התמעטות הערך של מוסד הנישואים, זה כן. ואתם יכולים לראות בטבלה הזאת ששיעור הגירושין ביפן עולה באופן עקבי מדי שנה, כאשר בשנות ה-80 למשל הוא היה מאוד נמוך, מאוד נמוך ביחס לחברות מערביות, אפילו בשנות ה-90 הוא היה עדיין מאוד נמוך, ואחת הסיבות לזה ששיעור הגירושין ביפן היה כל כך נמוך, היו כמה סיבות. סיבה אחת זה החשש מזה שזה יוצר סטיגמה על ילדים ויקשה עליהם להתחתן, סיבה אחת, היו כל מיני סיבות, אבל סיבה נוספת מאוד משמעותית היא שנשים שהיו מתגרשות לא היו מקבלות כלום. יוצאות החוצה וגופייה לאורן. ובשנות ה-90 נעשו חוקים, חוקקו חוקים שיותר הגנו על נשים, ואנחנו רואים שמשנות ה-90 ועלה, שיעור הגירושים ביפן וגם הגירושים שנשים יוזמות הולך ועולה. אז זה מעיד גם על התמעטות בערך של נישואים ביפן, של מוסד הנישואים ביפן, אבל גם על תהליכים אחרים. גירושי כסף זה בעצם גירושים שמתקיימים בגיל השלישי. זאת אומרת, אחרי שהבעל כבר יוצא לפנסיה ואז מחליטים להתגרש, וגם זה מין קטגוריה של גירושים שצמחה מאוד, גדלה מאוד ביפן משנות ה-90 והלאה, והסיבה היא ש... תראו, נשים, אמרנו, תיארתי לכם את אורח החיים בבית היפני של נשים וגברים, ושגברים לא נמצאים בבית, ובעצם יש הזרה מוחלטת. אז הגבר גומר, מסיים, יוצא לפנסיה וחוזר הביתה, ומה האישה בדיוק תעשה איתו? יש לה חיים מלאים, היא כבר גמרה לגדל את הילדים, היא יש לה סדר יום, יש לה חברות, היא אפילו הולכת אולי לקולנוע פעם בשבוע, והיא הולכת, יש לה את הסדר ופתאום הוא תקוע. מה היא תעשה איתו? ואין לו כלום. הוא, כל החיים שלו עבד, וזה יצר משברים מאוד גדולים בבית. עכשיו, בשנות ה-90, חלק מהחוקים האלה, העוצמה של החוק הזה, שבעצם קבע שאישה זכאית למחצית מהרכוש הביתי, גרם לכך שנשים רבות מחכות עד שהגבר יפרוש, יקבל מענק פרישה, ואז הן תהיינה זכאיות למחציתו. אז הקטגוריה של נישואי גירושי כסף ביפן גם היא מאוד עלתה. אבל בשביל לקצר את הסיפור, נאמר שהיום גירושים ביפן, הם עומדים על שיעור של בערך 1 מכל 4 זוגות, שזה הולך ומדמה למה שקורה בעולם המערבי. וכל אלה כמובן גורמים, יש לזה השלכות חברתיות מרחיקות לכת, המון המון חרדה מעוד פעם, הפריון היורד, גיל הנישואים העולה, העובדה שרבים רבים בכלל לא רוצים להתחתן. ועיניכם הרואות כאן בנקודות, בבולט פוינט שכתבתי כאן, סקר משנת 2011, מספר הרווקים הגיע לשיא. בטוקיו מדברים על יותר מ-50% מרווקים בגיל נישואים, נגיד מגיל 20 עד גיל 34 שלא נישואים, כן? יותר מ-50% בקרב נשים ויותר מ-60% בקרב גברים. ומתוך כלל הרווקים, 61% בכלל הם לא נמצאים בתוך מערכת יחסים. מחקר אחר קובע ש-30% מהרווקים מתחת לגיל 30 מעולם לא היו במערכת יחסים.
סנסציה תקשורתית אחרת קובעת או מדברת על זה שנשים מעדיפות גברים צמחוניים. מה זה גברים צמחוניים? התקשורת באנגלית מדברת על herbivore man. זה גברים בלי שיניים, קצת נשיים, פחות מצ'ואיסטים, ההופכי המוחלט של הגבר היפני המסורתי. אנחנו שומעים כל מיני סנסציות תקשורתיות על גברים שמעדיפים או רוצים להתחתן עם דמויות וירטואליות. אנחנו מדברים על חרדה מאינטימיות אצל בדור הצעיר ביפן. אנחנו מדברים על בני 30 ויותר שלא עוזבים את הבית. זאת אומרת, יש המון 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 חרדה, והמון המון חרדה מועצמת לפי דעתי במידה רבה. כי כל הדברים האלה, תראו, זה שיש הרבה מאוד רווקים, אי אפשר להתווכח עם מספרים, אבל נגיד ניסויים עם דמויות וירטואליות, אוקיי. אז שלושה אנשים עשו את זה, בסדר. אבל זו תופעה תקשורתית מאוד... ההשלכות הדמוגרפיות, לא החברתיות, הדמוגרפיות מרחיקות לכת. אני לא צריכה להעריך על זה הרבה, כי אני חושבת שהתקשורת גם בישראל מדברת על זה מדי פעם. אני חושבת שכולכם יודעים שיפן היא חברה מזדקנת. בין 2008-2010 האוכלוסייה ביפן הגיעה לשיאה, כ-128 מיליון איש, ומאז האוכלוסייה מצטמצמת. עכשיו, יש לזה השלכות מרחיקות מאוד, מרחיקות לכת מאוד. כי התחזית היא שב-2050 או 2060, האוכלוסייה ביפן תצטמצם בכ-40 אחוזים. כן? זאת אומרת שהם ימנו משהו בין 80 ל-90 מיליון איש, משהו כזה, אולי אפילו פחות. עכשיו, מתוכם, חלק גדול, כמו שאתם רואים בטבלה, כמעט 40 אחוזים, יהיו אנשים מעל גיל 65, זאת אומרת, אנשים שהם לא אנשים עובדים. ותראו כמה מעט ילדים, כן? אז אפילו אם מתוך ה-80 אחוז האלה, 51 אחוזים, 51.8 אחוזים, הם חלק משוק העבודה, הצמצום בידיים עובדות בשוק העבודה, ממה שקורה היום ל-30 שנה קדימה, או 35 שנים קדימה, הוא עצום והוא מאוד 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 מטריד. במיוחד בחברה שהיא לגמרי לגמרי מתנגדת להגירה. זאת אומרת, מישהו, למשל בגרמניה גם, שיעור הילודה הוא מאוד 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 נמוך, אולי דומה אפילו ליפן, וגם שם האוכלוסייה מזדקנת, אבל הגרמנים מביאים ידיים עובדות, כמו שאתם ראיתם רק לאחרונה, בדלתות פתוחות. לא סתם מרקל אמרה, אנחנו יכולים לעמוד בזה ואנחנו רוצים, לא רק מטוב לב, כן? וביפן האפשרות הזאת של מאגרי עבודה היא לא קיימת, או כמעט לא קיימת, יש התנגדות מאוד מאוד חזקה לזה. אז מי יהיו, מאיפה יהיו ידיים עובדות? חייבים לעודד מחדש את שיעור הילודה. אפשר לסמוך על רובוטים, שזה עושים ביפן, ואפשרות נוספת היא באמת לעודד יותר תעסוקה בקרב נשים, שתכף אני אומר על זה כמה ימים, כמה מילים. מאז המשבר הכלכלי ביפן בתחילת שנות ה-90 חלפו 2.5 עשורים. הכלכלה היפנית לא חזרה לשיעורי הצמיחה של שנות ה-60, ה-70 וה-80, היא גם לא תחזור אליהם, כי זה שיעורי צמיחה של כלכלה מתפתחת, ולא של כלכלה הבוגרת. קרו הרבה מאוד דברים ב-25 השנים האלה, אבל אם אנחנו רגע מתמקדים במה שקרה במשפחה היפנית, אני חושבת שב-20 השנים האחרונות חל שינוי שהיה תחילה מקומי וחיצוני, לא כל כך העיד על דברים שקורים באמת, אבל היום הוא לפי דעתי מקבל משמעות עמוקה יותר, שלא לדבר על זה שהוא מקבל גם תמיכה ממשלתית הרבה יותר רחבה. וכמו שנשים צעירות לא רצו יותר לחיות את החיים של האימהות שלהם, גם גברים צעירים לא רצו יותר לחיות את החיים של אבא שלהם. זה לא כזה תענוג גדול, כן? החיים שתיארתי לכם. ומשנות ה-90 יש נרטיבים ברורים בכל במה תקשורתית, בכל במה של תקשורת ביפן, שמדברים על חשיבות של חיי משפחה, ועל הקשר בין אבות וילדים, והדרישה של נשים צעירות לחיי זוגיות, גם היא לא נותרת בחלל. והיום, אם אתם תלכו באזורי קניות מסוגננים בטוקיו, בסופי שבוע, אתם תראו אבות צעירים שמטיילים התינוקות שלהם בעגלות מעוצבות היטב, כמובן, זה כי, חייב. כן? עגלות מעוצבות היטב, ואתם תראו אותם מסתובבים איתם. גברים שאני מכירה, אנשים מהאקדמיה, אנשים באמת מתעשיית האנימציה שבשנים האחרונות הסתובבתי שם לא מעט, הם שמחים לספר שהם אבות שמפנים זמן להיות עם המשפחה שלהם ובמיוחד עם הילדים שלהם. הם מה שנקרא איקומן, איקומן, מן זה מן, כמו מן באנגלית, ואיקו זה חינוך, כן? איקומן, הם איקומן,
וסיפור אנקדוטלי אבל מעניין לא פחות הוא, אני כבר הרבה שנים עובדת די הרבה עם שגרירות יפן מכוח תפקידי כאן באוניברסיטה, וזה מאוד מעניין לראות את מי משרד החוץ שולח, ורואים שינוי. ובשנים האחרונות, לא רק שהם שולחים אנשים שסוף סוף מדברים אנגלית, מדברים אנגלית יפה, אנשים שהסתובבו הרבה מאוד בעולם, השינוי המעניין באמת זה שלכולם יש שלושה ילדים. יש להם שלושה ילדים, וכל מיני, כל מיני, כל מיני, למשל, הנספח אחת, יש כמה נספחי תרבות, אבל אחת מהם היא עובדת של משרד החוץ, ואין לה ילדים, אבל בעלה הוא הולך אחריה ממקום למקום. אז יש משהו מעניין בסיפור האנקדוטלי הזה, כי הוא בעצם, לפי דעתי, זה מעיד על איך משרד החוץ היפני רוצה להציג את עצמו בעולם. כן? ובאמת הממשלה מנסה בגמלוניות רבה בדרך כלל להיכנס לתוך השיח הזה, כשהמשימה שלה היא לא לשפר את איכות החיים של האנשים ביפן, אל תתבלבלו, המשימה שלה היא שיהיו יותר ילדים, כן? ויש הרבה דוגמאות לגמלוניות כזאת, למשל ב-2007, מי שהיה אז שר הבריאות, הוא היה אז בן 71, ינגיסאווה הקואו, דיבר על נשים, והוא דיבר על המשבר, בעצם הוא דיבר על המשבר בילודה ביפן, והוא דיבר על נשים, הוא אמר שהם מכשירים להבאת ילדים בעולם, כן? birth, באנגלית, birth giving machines, כן? כמובן שזה לא עורר הרבה מאוד סימפתיה אליו. הרבה מאוד בתקשורת וגם בממשלה מדברים על נשים שהן אגואיסטיות, ובגללן שיעור הנישואים ביפן יורד, ובגללן שיעור הילודה ביפן יורד. לפני לא הרבה זמן, לדעתי עדיין תחת אבא, ראש הממשלה הנוכחי, היה איזשהו מסע פרסום, או מסע שיווק, אני לא אתחיל לקרוא לזה, או הוראה, שהוראה אולי, שכל עובד ביפן, בכל חברה שהיא, צריך פעם אחת בשבוע לצאת מוקדם הביתה, כדי שאפשר יהיה לעשות ילדים. אז גם סיפורים כאלה. אבל יש גם רפורמות מעניינות באמת. אם סיפרתי לכם על 1986 ועל החוק לשוויון הזדמנויות בתעסוקה, מאז החוק עבר הרבה מאוד מהפכים, כן הקשיבו לביקורת שהייתה, והוא כן השתנה והתפתח. אבל היום, חוץ מהחוק הזה של שוויון הזדמנויות בתעסוקה, ביפן יש אולי את מערכת החוקים, אחת מהפרוגרסיביות ביותר בעולם, לתמוך באימהות עובדות, לתמוך בנשים שרוצות לתת לחופשות לידה, וגם לתמוך באימהות ואבות שמעוניינים לצאת לשנה של child care. זאת אומרת, האימא יוצאת לפני ה-due day שלה, לפני היום שבו היא אמורה ללדת, נגיד שבועה, אני לא זוכרת כמה זמן, כמה ימים לפני כן, או כמה שבועות לפני כן, והיא עוד נותרת בבית כמה שבועות אחרי זה, וברגע שהחופשה הזאת נגמרת, מותר לה, או לבן הזוג שלה, לקחת עוד חופשה שתתיר להם בסך הכל להיות עם הילד שלהם בבית עד גיל שנה. זה מדהים, כן? זה מדהים, אבל הסיפור האמיתי הוא שכמעט אף גבר לא מנצל את זה, כן? ויש גם עוד חיבור מעניין בין ההתערבות של המדינה, בנרטיבים של משפחה. למשל, עכשיו חזרתי מיפן ובמטוס הייתה בדיוק כתבה כזאת עם גרף האם שמתיישר, ובגרף הזה דיברו על זה שלמרות ששיעור הצמיחה הכלכלי ביפן נמוך מאוד, יש דווקא עלייה בביקוש בידיים עובדות, וזה כנראה משקף את השינויים הדמוגרפיים ביפן, והדרך לענות על זה היא להעסיק יותר נשים בשוק העבודה, ובכתבה הזאת היה כתוב שיותר ויותר ארגוני עבודה ביפן גדולים בונים במשרדים שלהם מעונות וגני ילדים לרווחת הילדים של הנשים העובדות. מה צופן העתיד? כמה מילים ובזה אני מסיימת. זה לא, מה שצופן העתיד, זה לא שאלה שאנחנו באקדמיה נוטים לענות עליה, אנחנו אוהבים להגיד מה היה, אבל לא כל כך מה צופן העתיד, אבל אם אני אעיז להסתכן ולומר מה דעתי, אז אני חושבת שבאמת איזה משקפיים את עונדת כחוקרת מאוד קריטי לגבי איזה מין צפי לגבי העתיד את רואה. אני בדרך כלל מחקר אמר, ניצה הציגה אותי והסבירה בקשר בין חברה ותרבות ומדיה, אבל בעצם הרבה מאוד מהדברים שכתבתי עוסקים בתרבויות של בני נוער ובאנשים צעירים, וכשאני מסתכלת עליהם, על קבוצות שהן מאוד יצירתיות ומאוד אוונגרדיות, אני רואה שינוי עצום והתעצמות מאוד גדולה של נשים ביפן. עמיתתי מאוניברסיטת תל אביב, פרופסור גולדשטיין גדעוני, אופרה, שחוקרת עקרות בית ביפן,
רואה גם שינוי, אבל שינוי הרבה יותר קוסמטי והרבה יותר איטי, והיא פחות, הרבה, כל השנים אנחנו חברות מאוד טובות, אבל אנחנו אחת לשנייה בגרון, כי מה שאני רואה זה לא מה שהיא רואה בכלל. היא הרבה פחות אופטימית ממני. אני חושבת שהשברים שאנחנו רואים בחברה היפנית, כל מה שבא לידי ביטוי בגרף הזה שקראתי לו חרדה, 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 של נשים, אנשים שלא רוצים להתחתן, שחרדה מאינטימיות, שלא עוזבים את הבית, שמתחתנים עם דמויות וירטואליות, שלא, שבנות שלא רוצות גברים גבריים, אלא רוצות גברים צמחוניים, מה שהם זה שברים, זה טלטלה מאוד גדולה, אבל אני חושבת שהם אולי שלב הכרחי בדרך לאיזשהו סוג של התייצבות, אולי במקום יותר פרודוקטיבי מבחינה חברתית, אולי במקום יותר שוויוני, הגון והוגן מבחינה מגדרית. אגב, זה לא בהכרח אומר עלייה בשיעור הנישואין או הילודה ביפן, אבל משהו קצת יותר יציב, קצת פחות עם פתולוגיות שנראות לעין. ושוב, אני כן מתעקשת לומר שהפתולוגיות הם אנחנו, כשאנחנו קוראים בארץ על נישואים עם דמות וירטואלית, נדמה לנו שכל יפני הולך ומתחתן עם דמות וירטואלית. ברור לכם שזה לא כך, כן? ברור לכם שזאת סנסציה, אבל בכל זאת זה קיים. וביפן זה מעניין נורא, כי זה קיים על פני השטח. מילא שיעשה את זה בסוד, בבית שלו, שאף אחד לא יראה, לא. כולם רואים את זה, וזה בתקשורת. אז כפי שאמרתי בתחילת דבריי, עד שלא יהיה שוויון הזדמנויות כלכלי, לא יהיה שוויון זכויות מגדרי. האישה תישאר בדומסטיות שלה, התסכולים שלה כלואים מאחורי מסכות, ומביאים אותה לפעמים לעשות דברים איומים לעצמה או לסביבה, והגברים ימשיכו לנהל את העולם. ביפן נדרשת אולי טלטלה מכאיבה במיוחד כדי להביא לשינוי. תודה רבה.